ביום כזה של טקס קבלת מלגות, אז כל האווירה היא אווירה מאוד מרגשת, לראות את כל התורמים, את האנשים שגם זוכים במלגות, מין תחושת ביטחון כזו, לראות את האנשים שעומדים מאחורי כל המפעל הזה. אז באמת התכוננתי הרבה מאוד זמן, 1.5 שנה בערך לקרן, וכל יום זה דרש ממני להתאמן לפחות 3-4 שעות, וקצת לפני הבחינות חששתי, כי קונטרבאס זה לא כלי כל כך נפוץ, אז חששתי קצת שלא ילך לי כל כך טוב, אבל בסופו של דבר הלך טוב ואני מאוד שמח. אירוע חלוקת המלגות הוא אירוע מרגש, מחמם את הלב, לראות את החבר'ה הצעירים מגילאים אפילו 9, 10, 12 עולים ומקבלים את המלגה, ללחוץ להם את היד, לברך אותם. מבחינתי זה שווה את הכל. אני לבד, על במה גדולה, הקהל מסביב, חושך מסביב, הקהל צועק מריה, לא יודע את נפשו, וגברים צורכים, מנופפים בידיים, רוצים להתחתן, עסק שלם. ונדמה שגם אבי ואמי שם. איך הצליחו לעלות מן המתים ולהזדרף על קהל החוגגים? לא חשוב עכשיו. העיקר? הבראבו. בעצם מאז שסיימתי את האקדמיה לפני 2 אז המימון של הקרן מאוד עוזר לי בשיעורים פרטיים עם המורה שלי, ובכלל זה מאוד עוזר בכל ההוצאות שקשורות בלהיות מוזיקאי, בין אם זה לטוס ולפגוש מורים, או באמת בכל ההוצאות שכרוכות מסביב לנגינה נטו. חשוב לי לומר תודה רבה וגדולה לכל התורמים, לכל הקרן עצמה, לארגון. זה באמת חשוב לכל הנוער והתרבות בארץ, ואני מקווה מאוד שהקרן תמשיך לפעול עוד הרבה שנים ולעזור לעוד הרבה אומנים בארץ.